מצאתי דיימונד וזה מרגיש כל כך טוב, הייתי אגיד טוב בשרת אבל עכשיו אני שלם את החוב. מצאתי דיימונד כחול זוהר ויפה, אתה מפגר לא אכפת לי כי אני עשיר ואתה סתם מקנא. בעת ניבוץ מיטה מקרס אבל עכשיו אני מבוסס, יש לי כוח, יש כבוד, יש לי דיימונד במכנס, אשתי מבקשת מזונות, משלם לה במכות כי עכשיו אני יכול לשחרר את השופטות. יש לי דיימונד, כן זה מה שכולם מחפשים, תבין מצאתי לבה, עכשיו מצאתי ניסים וניסים מקסים, הראה לי פה הדיימונד נמצא. מה זה ניסים? יש לך אקס-ריי? שתוק עד מנבר. אחרי שהוא הביא לי דיימונד לחפתי איתו לבורד, הפכתי דוך לנעול את הבית שהוא לא יוכל לחזור, הוא בא עם חדר עם פול דיימונד וניגש לבריח, אמרתי לו הדלת נעולה אתה בחיים לא תצליח. עם הדיימונד כל היום לא עוזב אותו לשנייה, פעם הייתי מרושש גונב שיניים לפייה, עכשיו הדיימונד פה איתי, ישן איתי, אוכל איתי, כשאנחנו במקלחת הוא מנגב לי את הו מרי קריסמס, קיבלתי מתנה מאז שיש לי דיימונד, מאמין בסנטה עם כיפה, הוא כחול כמו דרדס, גמר כאילו גרס, נעים ומחוספס, ואיתו אני לא מובס, משלם איתו ארנונה, דלק וגם מס, מכין איתו עוגות, פשטידות וגם אגס, משלחד איתו אנשים לעשות לי לייק, זורק אותו בבאולין ויוצא לסטרייק. אז אל תקרא לי אני, כי במשחק אני לא אני באמיתי, אך פה יש לי מני ולידי אתה אני, כי אתה זה לא אני ואני זה לא אני, אז רגע מי אני? מי אתה? מי זה מי? מה זה משנה מי זה מי? כל עוד הדיימונד פה איתי אני לא זז, עושה פיפי על עצמי. אפשר גם? מי אתה? מי אני? יש לך דיימונד כמו שלי? לא? אז אתה בטוח לא אני. מצאתי דיימונד וזה מרגיש כל כך טוב, הייתי אגיד לך בשרת אבל עכשיו אני משלם את החוב. מצאתי דיימונד כחול זוהר ויפה, אתם מפגרים לא אכפת לי כי אני עשיר ואתה סתם מקנא. חבר'ה, פיקסט כאן, זה ציור שהכנתי לדור ורז לשיר שלהם, מצאתי דיימונד. אני מקווה שאהבתם, אם כן אז תסמנו בלייק, אם אתם רוצים לראות עוד סרטונים אתם יכולים ללחוץ על כפתור סובסקרייב, ואני מקווה שנהנתם. יאללה ביי.